חג לדגל. כתבה ריקי זקן, אייר ומקרי רום. דגל ישראל כחול לבן. עם מגן דוד קטן. מתנוסס רוקד בעדינות ביום העצמאות. יום העצמאות וחג לדגל. דגלים שם שם וחן וחן. עם מגן דוד קטן. וחג לי חג צועל עם דגל ישראל. רוקד בעדינות ביום העצמאות. יום העצמאות שמח. ערוץ שיפוריקי.